איפה שאפשר אני אוהב לשלב משחקים בתוך קמפיינים, במיוחד כשהדמוגרפיה זה ילדים או בני נוער. אני חושב שמשחקים זה דרך נפלאה לחבר בין המותג לבין קהל היעד בצורה מאוד מאוד חיובית. במקרה הזה מדובר בקמפיין לאוריו, חוגגים 100 שנה לעוגיה הנפלאה הזאת. פעם ראשונה שאני נכנס לתוך האפליקציה, המערכת לא מזהה אותי עדיין כיוזר, מדובר על קמפיין פייסבוק, אז אני כבר יודע מי היוזר. אני אמלא יוזר פיקטיבי. טלפון פיקטיבי. אני אאשר את התקנון והבא. עכשיו אני כבר בתוך המערכת, המערכת לא תבקש ממני עוד פעם את הפרטים האלו, ואני יכול פשוט לשחק. למי שגדל בשנות ה-90 הוא בטוח יזהה את הז'אנר של המשחק. הבדל היחידי שהמשחק ממותג לגמרי לאוריו. ומה שאנחנו מפצפצים זה בעצם עוגיות אוריו קטנות. פיצ'רים קטנים כמו הגנה, תוספת טילים, האטה של העוגיות. וברגע שנפסלים, יש לנו אפשרות לשתף, יש לנו אפשרות לשחק עוד פעם. בסך הכל חוויה חיובית מול המותג, ואני מאוד מאוד אוהב את הקמפיין הזה.